שלום חברים, כאן אופיר קיי, מה נשמע בתאה? היום החלטתי לעשות משהו קצת שונה ממה שאני עושה בדרך כלל ולשחק במשחק האהוב עליי, במוד האהוב עליי, אגר איי-או. אז היום אנחנו משחקים במוד אגר איי-או. טוב, זה חייב להיות כיף. אז נכנסתי פה לחדר שהמשחק בו כבר התחיל ואני בטוח שזה הולך להיות קצת לא הוגן. כן, כפי שאמרתי, התחלה טובה. האמת שכבר הרבה זמן לא שיחקתי עם רודוג, אז כנראה שנהייתי קצת חלוד. ומת. אני עומד להתביית על החמוד הזה. ובינגו! טה-טה-טי-טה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 , let me go, let me go, let me go, טה-טה-טי-טה, let me go, let me go, טה-טה-טי-טה-טה-טה-טה, let me go. I feel like the true evil today. ומת. או, אתם קולטים פה? יש לנו דג שמן. אני חייב למצוא את הזווית לדוג אותו. הבעיה שאני כל הזמן משתגר בחרה של מקומות. או, הנה הוא זז לצד. עכשיו זה הזמן לתפוס אותו. מה? מה, הם לא קולטים שצריך לדוג את הדג השמן לפני שהוא ידוג את כולנו בחזרה? גם ככה הוא ענק, איך לעזאזל אני אמור להגיע אליו עכשיו? אולי דרך המדרגות? לא. אוקיי, אוקיי, this is your moment. You have to shine! Nope. My god, he's getting bigger and bigger. Like the goddamn Yoni himself. טוב, זה לא הצליח. טוב, כרגע אני וכל החדר הגענו למצב שאנחנו משתגרים לתוך בועה ענקית של רודוג מעצבן. אין, הרדבוק נהיה בלתי ניתן לחיסול. וואו, זה פשוט לא נפסק החרא הזה. או, אסור ריסטארט. או, בואי, איך אני מחכה להיות כמו הרדרוק במשחק הקודם. מעניין אם אני אצליח לעשות את זה הפעם. דאם. מתקפת בתא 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 בתא. You are dead! Not big surprise! שני שמנים נפלו מהעץ, אחד נמשך, השני התפחלץ. שום שמנים לא נשארו על העץ, יוני מכר להם משתמש רוסי באנטידנוב ומאז נגמרו עקבותיהם. אני רוצה להיות גיבור, אחי שבעולם. אני רוצה לתפוס אותם ולא ליפול, כי טוב לי פה בין כולם. רוצה אני לטוס ברחבי תבל. אחפש מקלט. פוקימון פה אקבל. או מוות בהחלט כך. אין, אין, אני חייב לנצח את המשחק הזה. לא, אני חייב לנצח את המשחק הזה. והיא מה? איזי פיזי. טוב, זה מתחיל להיות כיף. פשוט ללכת לאט ולהרוג את כולם. להרוג את כולם אני רוצה. צריך ללכת לאט, שלא יתפסו אותי, לקפוץ הרבה, לברוח. אתה יודע, ככה, ככה לאט, ככה לאט זה טוב, ככה אני אוהב את זה. באסה. אחת. שתיים. שלוש. ארבע. חמש! אוהו!
בתאה. אוקיי, להיכנס. ליזהר, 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 ליזהר. כן, בוא אחריי חמוד, בוא. בוא, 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 ובינגו! I win, ובסה. אוקיי, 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 אני חייב להתעשת. ועכשיו! יש. אני ענק, אני מפלצתי, ואני הולך לחסל פה את פאקינג קול. טוב, אז הגעתי למצב שפחות או יותר שאנשים כבר לא יכולים לגעת בי. אז זה 53 נקודות עכשיו, וכנראה שאני הולך לנצח, אביס את כולם. אז תכף תכף נראה מה יקרה. כבר לא יכול לזוז בכלל, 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 בכלל. טוב חברים, תודה שצפיתם בסרטון. אני הייתי אופיר קיי ונתראה בפעם הבאה.